אתם איתנו ערוץ 20, משאל העם, אנחנו כאן ב5:30 בירושלים, שואלים את העם, לא דרך סוקרים, לא דרך פרשנים, לא דרך מתווכים, מה העם חושב, וזה כיף לשמוע ממש ממש את העם האמיתי. ואנחנו פעם עם שאלה היא על החיסונים, יש פה חיסונים שעובדים 24 שעות 7, מבוקר ועד ליל, המערכת הבריאותית עובדת על כך, קופות החולים, ומה הציון שהעם נותן למערכת הבריאות, לקופות החולים, לממשלה, על החיסונים? איזה ציון בין 1 ל-10, נותנים כאן על החיסונים, טוב, רע, כמעט טוב מאוד. בוא נשאל את העם, בוא נתחיל, משאל העם, קדימה. אברהם אהרון, שלום לך, אנחנו כאן במשאל, מה שלומך? שלום, ברוך השם. ברוך השם. יש חיסונים, יש כבר חיסונים, ברוך השם. אני רוצה להגיד לגבי החיסונים, כן? שכל הכבוד לביבי נתניהו, ולא, איך אומרים, התודעה הראשית, כי באמת הוא מנווט את המדינה בצורה מופלאה. אני עשיתי חיסון שבוע שעבר, אין תופעות לוואי, קצת היד שמאל כאבה לי, אין מה לחשוש, הרב יצחק יוסף, הרב ראשי ישראל, ממליץ, הרב קניבסקי ממליץ, הרב אלדשטיין ממליץ, הרב שלום כהן, ראש שס ממליץ, הרב פירר ממליץ. כתב שמומלץ, עכשיו, כל עם ישראל זה, הלכת... כן, אבל עכשיו על המבצע עצמו של החיסונים, איזה ציון? המבצע עצמו לדעתי מתנהל נהדר, כן, הלכתי תוך חמש דקות, צ'יק צ'אק, תוך עובד. חמש דקות נתנו לי חיסון, טיפה היד השמאל כאבה, אבל... אז איזה ציון אתה נותן בין 1 ל-10 10 לחיסונים? 10 למבצע, להתנהלות, לכל המבצע הזה של החיסונים, 10. 10 לחיסונים... 10 לביבי נתניהו ו10 לעודד בנשה. היידה! טוב, תודה רבה לך. מה אתה עושה בחיים? רק תגיד לי. אני הייתי בחיים בתפקידים די בכירים. היום אני לא עובד. טוב, אבל אז היית בכירים, ברוך השם. פוליטיקה? לא, מספיק, זה הכל. כל הכבוד, תודה רבה, 10 מתוך 10. תודה לעודד בנשה. תודה רבה לך. אמן, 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 אמן. בואי, יקירים, עכשיו יש לנו פה אדם יקר. אמנון ישוע, אמנון, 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 100 לביבי, רגע, זה לא על ביבי, אמנון, זה לא על ביבי, זה לא על ביבי, זה על החיסונים, אמנון. אני לא רוצה חיסונים, לא, לא, אבל החיסונים, על המבצע הזה, אתה נותן לי ציון בין 1 ל-10 על המבצע. תרים אותי, אני לא יכול לקום. בוא, בוא, תרים אותי. אמנון, איזה מג'נון אתה. נעשה לך בורג. אמנון, תגיד לי. נו, דבר כבר. תגיד לי. אמא שלי מחכה לי. אבל כמה אמא שלך? 109. וואו, היא צעירה. שאלתי אותה מתי תמותי, אמרה עוד 50 שנה, אתה תמות לפניי. אתמול נתן לי 1,000 שקל לחלק לנינים. לתנינים. תגיד לי, אמנון, תהיה רציני. תהיה רציני עכשיו. כן, נו. אנחנו, יש מבצע חיסונים, שמעת על זה? שמעתי, לא מעניין אותי. אבל זה טוב, איזה ציון אתה נותן לזה? זה מצליח. אפס. למה אפס? אשתי לא מרשה, היא קנתה לי קבר, ואמרה, עוד 3 שנים אני אמות. אבל רגע, תקשיב, חבל קטן לך? מה? אשתך קטן לך חבל? קבר. אה, קבר, חשבתי, חבל. גבעת שאול. כן? כבר... הרופא אמר, אתה חייב לעשות ניתוח. אם אני לא אעשה ניתוח, מתי אני אמות? 3 שנים. אז היא קנתה לי קבר. וואי, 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 היא לא רצינית, היא לא רצינית. מי, אשתי? אשתיך לא רצינית. צדיקה? צדיקה, סליחה. ואמא שלי שראתה אותה חרדית, נו? אמרה, אל תתחתני איתו, הוא משוגע. למה היה לי 1,000 חברות? הבנת? אתה יש לך כמה חברות, אני רואה לך. היה לי, מגיל 10. אתה מגיל 0 היה לך? לא היה לי כלום בחיים, לא, יש לי אחת וכל החיים. עשה לך בורג. אמנון, אמנון. טוב, אני הולך, אמא שלי חתה לי. שנייה אחת, דקה. החיסונים לא לגביך, אתה אל תיקח חיסונים. לעם, זה עובד יפה, זה מתנהל טוב? לא מעניין אותי, ביבי, אני נותן לו 1,000, אני בוחר לו. למה? אבא שלי היה באצ"ל, ואבא שלי נלחם נגד רומל. אבל למה ביבי 100? אתה יודע היסטוריה? בטח יודע. הוא היה מועמד לתלייה, אבא שלי. כן. ואמרו לו, אם תבוא לעזור לנו נגד רומל במצרים, לא נתלה אותך. הוא הלך ונלחם. והסבא שלי הרג 1,000 ערבים. כל הכבוד, למה ביבי 100? 1,000. למה 1,000? אכבר גבר. למה? לא חסר לו בורג. ולנו חסר. לך חסר 1,000. טוב, בסדר גמור. תשמע, הוא אומר 0, אבל אתה יודע, לך תדע למה הוא התכוון. 0, בוא יקירי, בוא שב. בוא, שב, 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 כן, כן, אתה, אתה. שתי דקות, לא יותר. חצי דקה, חצי דקה. מה שמך? דני. דני מלך.
דני, תחזיק, דני. דני, אתה, תגיד, אני, מה, אני, מה, אני סטנד? מה, אני סטנד? תגיד לי, דני. כן, אחי. אתה מכיר את המבטח חיסונים שהתחיל עכשיו לפני כמה ימים? כן. יש לי ביום שני, שמה? חיסון. יפה. או, איזה ציון אתה נותן למבצע הזה בין 1 ל-10? 10. למה 10? ככה, כי זה מציל חיים, מה זאת אומרת? לא, אבל עובד טוב במבצע, הכל הולך טוב, זה הצליח? בעזרת השם, כן. כן. נקווה. אין תורים, אין בלגן, קופת חולים, כל הכל הולך טוב. טוב? מה אתה עושה? נוהל כמו שצריך. אתה הולך להתחסן עוד מעט? ביום שני. כן? לא מפחד, לא מפחד? ממה אני מפחד? אני מפחד רק מאלוהים. אתה עובד פה? אתה עובד פה? אני לא, אני מבקר פה, יש לי חברים פה. יש לך הרבה חברים אתה? כן. טוב, תודה רבה, 10 מתוך 10. כן, תהיה בריא. אתה תהיה בריא. גם אתה. גם אתה צודק. דש לעדן. דש לעדן. אין כמו עדן. עדן 10. תודה רבה, כל הכבוד. דניאל איתנו, דניאל שלנו. דניאל, אתה שמעת על מבצע החיסונים? כן. שהתחילו מזמן? בטח. הוא מתנהל טוב לדעתך בין 1 ל-10, תן לי ציון? לדעתי, בציון שלי זה 6. תסביר, תנמק ותפרט. זה לא באמת מסודר. למה 6? למה לא 8? למה לא 11? למה לא 4? למה לא 1? אני צריך לעשות את זה יותר מסודר מבחינת... למה לא מסודר? מה לא מסודר שם? כי לדעתי לא מקצים יותר מדי חיסונים לכלל האוכלוסייה. הבנתי. בעייתי. אז זה... לא, בגלל שאין מספיק חיסונים? כן. אבל אמרו שעכשיו הביאו, עכשיו יש. אני לא יודע, אני מקווה. טוב, אני אתחסן. כרגע זה 6, אתה אומר. אתה צעיר אבל. נכון, אבל אני רוצה. אתה רוצה? כן. לא מפחד? לא? אני חושב שככה נהיה יותר חופשיים. יפה. אתה גר בירושלים? מה אתה עושה בחיים? אני טבח, כרגע בחלף. אתה טבח טוב גם, נראה לי. אז אתה אומר שאתה את החיסונים 6. לא, עוד לא הגיע לשיא. לא. עוד יש שם כמה קלקולים. יש לנו, כן. יש מה ללמוד. יש מה ללמוד. טוב, דניאל, אמרת את שלך כל הכבוד. תודה רבה לך. ואנחנו עם ורדה שלו שכתבה את בעצם בישול הקורדי. נכון. ורדה, מה שלומך? בסדר, תודה רבה. תגידי לי, ורדה, עכשיו באמת, מבצע החיסונים שהתחיל עכשיו, תני לי ציון בין 1 ל-10 על התפקוד שלו, הוא טוב, לא טוב? מה? החיסונים, מבצע החיסונים שהתחיל עכשיו. הוא טוב, אני כבר עשיתי. איך? טוב, עבד יפה? לא כאב. לא כאב, היה לך תור, בלגן, התנהל יפה, הכל עבד כמו שצריך? היה בסדר, גמור, אני עשו לי, לא הרגשתי לו כאב, לא שום דבר, ותני לי ציון בין 1 ל-10 למבצע הזה, של החיסונים. ציון! 10 זה הכי טוב, 1 הכי נמוך. לא, הכי טוב. 10. 10. 10, מבצע 10. 10. החיסונים 10. כן. יפה מאוד. אני מקווה... יש לך תופעות לוואי? צריכים עוד אחד. כן, עוד מעט, עוד 3 שבועות. כן. יש לך תופעות לוואי? מה זה טוב? זה כפפות? יש לי גם כפפות, גם זה... לא, אבל הרגשת טוב אחרי הזה? הרי יש לכם... כן. לא, לא עושה לך בעיות? לא הרגשתי כלום. כלום. מרגישה טוב אחרי התרופה. ברוך השם, כן. אחרי החיסון. יופי, את נראית נהדר גם. זה עשיתי ביום שישי. יופי. במסגב לדח החדש. כל הכבוד. בירושלים. זה עשה לך מאוד טוב. היה לי תור. ועכשיו זה... ולא עמדתי הרבה זמן, ממש 5 דקות. ואת מבסוטית, שמחה. כן. גם זה עשה לך באמת יופי, יופי, את נראית מצוין. בסדר גמור, ממש. כל הכבוד. אני אגיד לך, אם היה באמת היום מושמעים, היו מכבדים לא, את הזה. הם לא ממושמעים, לא ממושמעים. אז אולי היינו מתפטרים, אבל הם לא ממושמעים, לא ממושמעים. אבל עכשיו יהיה חיסון, הכל יהיה בסדר. לא הבנתי. יהיה חיסון עכשיו, הכל יהיה בסדר. כולם יהיו מחוסנים, הכל יהיה בסדר. כן, אני מקווה, אני בעזרת מקווה. בעזרת השם. טוב, תדש לכל החברים והמשפחה. ברוך השם, הכל בסדר. באתי לרופא עיניים, הייתי צריכה לקנות תרופה פה. טוב שקנית. רק במרקחת הזה פה יש את התרופה. כל הכבוד. לכם באתי. כל הכבוד. כנראה הייתי צריכה לפגוש אתכם מצוין. גם. תודה, מצוין, דש לכולם, תודה רבה. אתם מספר 20? 20, בדרך ל-30. אני חושב רק ב-20. הכי טוב 20, להתראות, תודה רבה. אז אני אגיד לך בעברית, בעברית זה הולך ככה. התחיל מבצע חיסונים פרנסואה. אתה יודע, שמעת על החיסונים. כן, בטח. אנחנו צריכים לתת עכשיו ציון בין 1 ל-10 למבצע הזה. איזה ציון אתה נותן למבצע בין 1 ל-10, ש-10 זה הציון הגבוה ו-1 זה הציון הנמוך? אתה שואל אותי כ... כן, כפרנסואה, כפרנסואה. אבל אני לא מוזמן לחיסונים בינתיים. אבל ראית בטלוויזיה איך זה מתנהל? ראית מה קורה? לא, אני לא כל כך...
צופה בטלוויזיה, אני יותר מחפש את המידע באינטרנט. אוקיי. ולגבי החיסון, אני חושב, לטובה או לרע. לטובה או לרע. תגיד אתה, אתה אומר. הדבר הוא נעשה... שמה? קודם כל זה נעשה בצורה דומה בכל העולם. ברוך השם. אוקיי. לא יודע, אתה אומר ברוך השם. אבל זה עובד טוב, אתה חושב שהמבצע הזה מצליח? מחסנים כל יום 100,000 איש לפחות. זה מצליח או לא? אין לי מה להשוות, אני לא יכול להגיד לך, אין לי דרך להשוות, ואני גם, לפני ששואלים אם זה נעשה בצורה נכונה, אם בכלל המבצע זה היה דבר שהיה צריך, אני לא יודע. אני אתן את הנתונים, אומרים שאנחנו המדינה הראשונה בעולם שמחסנת הכי הרבה ביום, ואנחנו שואלים שהתחלנו עם זה כמעט, הראשונים השניים, זה טוב או לא טוב? לא, זה נשמע טוב, אבל אני דווקא זהיר וסקפטי על דברים שנשמעים טוב. איזה מה למשל? למשל, אתה אומר שאנחנו רצים, ואנחנו במרוץ הזה הראשונים, מבחינת הכמות ביחס לאוכלוסייה. נכון. עכשיו יש מספר הצעות שונות לגבי החיסון. יש את ה... פייזר, מודרנה. כן, פייזר יש שתיים, יש גם פייזר RNA. נכון. מודרנה זה בכלל, זה RNA, זה לא בדיוק חיסון. אוקיי? ואני רואה שהציבור, לדעתי זה היה צריך להיות דרך הרופאים, משפרטים של הקופת חולים, שלפחות תהיה שיחה וזה לא יהיה דרך תעמולה של פרסומות במה שאני רואה ביוטיוב, כי אני לא צופה בטלוויזיה. כן. אז אני רואה שאלה מסערים די כבלוק, די פשוטים, די... מדברים ממש על דבר שהוא מורכב, ששאלה מורכבת, אין פתרון פשוט. וגם הדרך שאתה שאלת אותי, זה כאילו שיש תשובה פשוטה. לא, ציון לדעתך, אם זה הולך טוב, רע, רע. אז אמרת, אז אני חוזר. אני יודע מניסיוני בחיים, בהשכלה, שאין תשובה פשוטה לבעיה שהיא מורכבת. אין דבר כזה. וכל פעם שאני רואה שיש תשובה פשוטה... אז יש בעיה. וגם השאלה שלך היא תשובה, כי היא מזמינה כבר לתשובה, כן או לא. אוקיי? אם כבר... לא, אמרתי ציון רק, תראה לך איך אתה מרגיש. לא, אז אם אתה אומר ציון, אז אני הלכתי אחורה. אני אמרתי, אני לא בטוח שעל זה צריך לתת ציון. אני אומר שהיה... פרנסואה, למה אתה מסתבך? למה הכל צריך מורכב כל כך? חיסונים, יש פה איזה פרויקט. למה אתה לא מסתבך? זה טוב, זה לא טוב. ציון 10 זה טוב, 1 לא טוב, 5 זה באמצע, 7 זה פחות או יותר, ככה, ככה. מה כל כך מסובך בזה, פרנסואה? אני יודע שרפואה ראשונה בישראל היא ברמה טובה מאוד. ברוך השם. זה דרך הקופות חולים, בין ביקוח על כך. ברוך השם. העניין הוא של התקשורת. מה התקשורת? הדרך ש... מזמינים את האנשים לחיסון, היא לדעתי לא דרך הנכונה. הדרך הנכונה זה דרך הרופא, קופת חולים, כי הוא האיש היחיד שיש לו אחריות. אבל ככה עושים, ולא הדרג המדיני, ולא שום דרג אחר. אבל פרנסואה, תקשיב, אתה טועה. זה נעשה דרך קופת החולים, אני לא יודע מה אתה חושב. אתה לא רואה טלוויזיה כנראה, באמת אתה לא רואה טלוויזיה. עוד פעם. זה דרך קופת החולים נעשה. הם מתקשרים והם מזמינים אותך. אבל הרופא משפחה, הוא שהיה צריך... ככה זה מה שקורה. זה לא מה הרופא שקורה. הרופא משפחה של אבא לא. שלי התקשר אליו והזמין אותו לזריקה. הרופא משפחה של אבא שלי לא התקשר אליו, והוא של... קיבל את ההזמנה ב-SMS. אז אצלי זה לא קרה ככה. אוקיי, אז אני לא יודע על המקרה שלך, אני יודע רק על המקרה שלי. אז אני... שלך לא טוב, אז גם נתונים, הציון, אני גם לא... הציון שלי הוא גבוה ושלך הוא נמוך. חוץ מזה, כמה זמן יש היה לרופא של אבא שלך לדבר עם אבא שלך? 5 דקות. זה נראה לי, אולי אבא שלך בעצמו רופא או בעצמו מבין? איש בן 90, אבל בביטוח, לא רואה ולא שומע. אוקיי. אתה רואה שאתה שם פה את הבן אדם בן 90, הוא לא, אין לו את כל הכלים, והוא לא בעמדה שיכול באמת להחליט בשביל עצמו. אתה היית שותף להחלטה שלו? להתחסן? לא. אז למה? אתה דווקא הבן שלו, אתה אמור להיות יותר... הוא רצה להתחסן. ואתה עובד בתקשורת, אתה אמור להיות... הוא רצה להתחסן, פרנסואה. אבל על פי מה? על פי מה? הוא קרא, הוא אדם, הוא קורא, הוא שומע, הוא החליט שהוא רוצה... דווקא בגיל 90 אני... אז תגיד, אני... מעלה ספק על כך. אני אזמין אותו לשיחה איתך, פרנסואה. בלי להתייעץ. זה גם מוזר. תראה, אני מדבר עם ההורים שלי, הם בגיל 80, ויש פה עניין של...
מזמין יותר מחשבה, מחשבה. כן, מחשבה. טוב, פרנסואה, אז אתה אומר שזה הסיפור שצריך לבדוק, ולא כזה פשוט, שאלה מורכבת, ויש לך דברים טובים להגיד, דברים לא טובים, וזה באמצע. אני אומר משהו אחר, אני אומר שהדרך שבה אתה מתלהב, היא דרך אף פעם לא טובה. להתלהב על... אבל לא התלהבת, אני שאמרתי שאני מתלהב. אתה כן מתלהב, כי השאלה שלך, אתה אמרת מקום ראשון בעולם, זה העובדות, זה העובדות. זה ביטוי של התלהבות. לא, זה העובדות, לא התלהבות. אולי אתה לא מודע, זה ביטוי של התלהבות. אבל לא התלהבתי, אני אומר לך מה העובדות, חוד שני בעצמי חושב שזה רע מאוד, אבל זה העובדות. ומה אתה באמת חושב? אני לא יכול להגיד, כי אני שואל את השאלות, אני לא הנשאל פה, אבל אני אפתיע אותך אחרי השידור, מה דעתי? בן כמה אתה? 52. אוקיי, ומה אתה מתכוון לעשות? לספר לך את זה אחר כך. אוקיי. אתה יודע, פרנסואה, אנחנו נחזור לפרסומות, ועכשיו אנחנו נמשיך אחרי זה לשאול את כולם עוד השאלות לגבי החיסונים. נאגור את הציונים, ובסוף נצא עם תוצאה משוקללת, ונקשיב, מה העם חושב? הציונים זה דבר מוצלח, ציון גבוה, ציון נמוך, מה התוצאה הסופית? נדע אוטוטו, פרסומות ומיד חוזרים. חזרתם, אתם איתנו, ערוץ 20 משאלה, ואנחנו ממשיכים עם השאלות לגבי החיסונים. מה אנשים אומרים על החיסונים? זה טוב, זה רע. איך קוראים לך, גברתי? לא רוצה לענות. למה לא? ככה. מדוע? לא רוצה. אתה בחור חמוד. גם את חמודה? לא רוצה. אבל למה? אבל למה? מה עשיתי? ככה זה לא תשובה? לא. אני אגיד לך למה. זה על החיסונים, על החיסונים. אני יודעת, אני לא רוצה לענות. למה? מה קרה? לא רוצה. את נחמדה. אתה חמוד. את נחמדה. מה אתה רוצה? ציון, מה לדעתך על החיסונים? תן לי ציון בין אחד... עשר? תסביר למה. כי הרב במיעוטו אין משהו אחר. לא, אבל המבצע עובד טוב, המבצע עובד טוב? לדעתי, אני ביום שני עולה, מחר הוא עובד טוב. ומה את אומר, המבצע עובד טוב? אני איתו. עשר, אה? מה שמך עבד? תגידי את השמך. חדווה. חדווה, את נראית? חדווה, המבצע עובד יפה? אני חושב. עשר, עשר או תשע? עשר, עשר, תשע. נתראה בטלוויזיה, מותק. חדווה, את נהדרת, את נהדרת. מה שלומך, ניסים? ברוך השם, מה יהיה? זה ניסים הצדיק, תכירו. ניסים, אתה מכיר את המבצע החיסונים שהתחיל לא מזמן? כן. תן לי ציון בין 1 ל-10 למבצע. מבצע, קשה לי לתת ציון. לא, אבל אתה עובד בטלוויזיה, איך עובד טוב. ראינו את התוצאות. לא, לא את התוצאות, אתה, איך זה עובד, המנגנון, שכבר 100,000 מתחסנים ביום. ביום, אז כל הכבוד. נכון, יפה. כן. אז עובד טוב. אז איזה ציון? ציון. בין 1 ל-10? 8. 8! ניסים הצדיק, אתה לנו 8. את צדיק, אתה... אני אתן 10 כשנדע. בדיוק. בינתיים 8, 2 על ה... שורים 2 על המעלה. אתה זוכר שראיינת אותי? זוכר אותך, אתה... קרמל? בטח זוכר. מה אמרתי לך שצריך לעשות? שאלת אותם... תגיד עוד פעם, תגיד עוד פעם. אני אמרתי שצריך לעשות עוצר. סגר לא מספיק. נכון, נכון. הנה, חזרנו שוב פעם. צדקת. הנה, צדקת, ניסים. אחלה שאתה צדיק, אתה צודק. לצערי, צדקתי. לצערי. הנה, לא עשו עוצר ותסתכל פה עם הסגר ומלגן. מה שלומך, אדוני? כולם מסתובבים. אז איזה מין סגר זה? זה לא ילך, נו, יהיה עוד פעם סגר, אתה אומר. אבל יש חיסונים, אולי זה יצליח. עזרת השם שהחיסונים האלה יצליחו. אמן, ניסים הצדיק, תודה. בשורות טובות. תודה טובה. מה שלומך, גברתי? מה שמך? נטליה. איך? נטליה. נטליה, מה לתך על מבצע החיסונים בין 1 ל-10? 10. 10? כל הכבוד. למה 10? עובד. עובד. יש מנגנון. נכון. מבצע טוב. עשר. כל הכבוד לזה, יופי. איזה יופי. אדוני, מאיפה אני מכיר אותך? אני אוהב אותך, מת עליך. אני עליך. אין כמוך. מה שמך? מה שמך? מה שמך? יהודים טהורים, קדושים אתם. אמן. אוהבים את ארץ ישראל. אמן. אמן. מה שמך? שמי עובדיה. עובדיה, אתה... אני תמיד רואה אותך בערוץ 20, בועז. אני גם רואה אותך. עובדיה, תגיד לי, אתה שמעת על המבצע של החיסונים שהתחיל עכשיו? כן. תן לי ציון בין 1 ל-10 לגבי המבצע הזה. אני נותן לך... לא לי, למבצע. 100. לא לי, למבצע של החיסונים. למבצע 10, לביבי, מיליון, אין כמו ביבי ולא יהיה כמו... כמה לי? לך 10. כן. ולכל אוהבי ארץ ישראל. והימנים נותן להם ציון הכי טוב שיש בעולם. ולגנץ? גנץ 0, 0. אוי ואבוי לי. 0. טוב, בסדר, סתם בצחוק. אני... 10, 10. מה שאתה אומר, גבירתי? ואתה... שנייה, מילה אחת, איך קוראים לך? ברכה, ברכה. ברכה, מה הציון שלך בין 1 ל-10? סליחה, יש
שלך, אל הבנים שלך. עשר, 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 עשר. מה, כמה? עשר. עשר, גם היא עשר, חדווה גם עשר, תרשום. אשתי מצוין, ברוך השם. כן? כן. אני תמיד עוקב אחריכם אחרי כל ה... לא, היא נהדרת, היא באמת. היא גם התחילה להתפלל עכשיו וקוראת תהילים ממש. אני שומר שבת כהלכה. רואים את זה, רואים. אתה מקרין את זה. כל הדברים שלי טבולים, אצלי הבית קשר למעלה. כן. אני התבלתי את עדן, אתה יודע שהתבלתי אותה. כן? כן, לא יצא טוב. לא. תודה, להתראות. מה שאתה אומר, גברתי? עסקה. עסקה, אחלה עסקה, עשינו. תקשיבי, עסקה. יש מבצע חיסונים בין 1 ל-10, תני לי ציון אם זה טוב או רע. בין 1 ל-10. לא החלטתי. החיסונים, לא ראית מה קורה? ראיתי, אבל לא החלטתי. התחסנו כבר הרבה, אבל. התחסנו מלא. כל יום 100,000 איש. מלא נערה, ברוך השם. זה טוב או לא טוב? 5, לא החלטתי. 5, נשתהי, נשתהי, לא פה ולא שם. נכון. עסקה, למה את אוכלת ברחוב? למה לא? בירחת לפני זה? ברור. ברור, עסקה, את מרגשת אותי, את מרגשת אותי. תודה. עסקה להתראות. תודה. תמשיך את הביס. זה טעים? אך, זה טוב, טוב. כן. אדוני, מה שלומך? טוב, תודה, מה שלומך? מה שמך? אורן. אורן, תגיד לי, שמעת על מבצע החיסונים שהתחיל לא מזמן? לא. מבצע חיסונים? נו, מה, אני מפגר? תן לי ציון בין 1 ל-10. אני לא קורא עיתונים, 10? לא, למה 10? מפרגן. איזה מתוק אתה. לפרגן. לא, אני לא אמרתי, אתה אמרת. לא, אין לי בעיה. מפרגן. זה טוב. כן. אתה נראה לך זה עובד? אני לא יודע, אני לא קורא עיתונים, נראה לי בסדר, יש תורים, אני יודע, כנראה אנשים... לא, כל יום, שמים מתחסנים כל יום 100,000 איש. כן, נו, זה יפה, נראה לי... אתה מתחסן? כן. מתי? שיתנו לי. יופי, מה אתה עושה בחיים? מורה. מורה למה? פסיכומטרי. וואי, אתה חכם! אתה מפוצץ ב-IQ! יהיה בסדר בקטע. כל הכבוד. אני אבוא לך ללמוד פסיכומטרי אם אני ארצה פעם. יאללה, תבוא, עודד. חכים לך. אני מקווה שאני אצליח. אני גדלתי על להרים ידיים. אני גדלתי עליך עכשיו. אני חושב אני יותר מבוגר ממך, אבל לא משנה. כמה אתה? 44. 52. את 52? אני 52. מה אתה אוכל? אני אוכל קבוקים. הסתדר לך עם הקבוקים. מה, ראית? אני, אתה, אני בשמונה שנים מבוגר ממך. רגע, אתה קשור לעדן הראל. נכון. נו, אז בגלל זה? היא בעלי. נו, עזוב אותך, זה מעבירה אליך. אוי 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 אוי, תשמור, תשמור עליי, הוא הולך להרביץ לי, תשמור עליי. תראה. להרביץ זה החלק הפחות נורא, רק שלא יצא. הוא חבר. להרביץ, אבל שלא יצא. השוק לא שלכם. השוק לא. לא, השוק לא שלכם. השוק שלנו, שלך. איזה שוק, זה חבר יקר. שיהיה לכם בהצלחה, תפסיקו לשקר. מחיאות כפיים, לא לשקר, לא לשקר. איי איי. מה שלומך? ברוך השם. מה שמך בישראל? יוסי. יוסי. יוסי, יוסי. אתה שמעת על המבצע של החיסונים? של? שמעת על המבצע של החיסונים? מבצע. איזה ציון אתה נותן בין 1 ל-10 למבצע הזה? מיליון. מיליון? כאילו 100, 100, 10. 100, 100. 10, 10. יוסי נותן 10. למה 10? זה עובד. עובד? זה עובד. אתה עשית כבר? עשית? לא. לא נזכור. שקריאו לי, אני... כל הכבוד, יוסי. הצדיק יגרל. תודה רבה לך שדיברת איתי. מה, שלא יראו את זה אבל. לא, לא, יראו את זה רק על מיליון איש. צדיק, מה שלומך? מה שלומך, צדיק? מה שלומך? מה? מה שלומך? שמעון. שמעון, שמעון. שמעון, שמעת על מבצע החיסונים? מה? שמעת על מבצע החיסונים? מה שלומך? מצוין. מה דעתך על מבצע החיסונים שהתחילו מזמן? טוב מאוד. בין 1 ל-10 תן ציון? 10. 10. שמו המלא? סרג'. סרג'. מה זה סרג'? סרג'. אתה מבסוט מהחיסונים, זה עובד טוב המבצע? כן. אני גם חושב. אנשים עומדים בתור, בנצרת אמנם היום אין אנשים בכלל. אבל כללית. אבל התחסנו ביום. כן. זה עובד. בבית שמש כן, גם. לפי סרג' אתה נהדר, מה אתה עושה פה עכשיו? אני באתי עכשיו מהפסיכיאטר, עכשיו עושה טיול. פסיכיאטר? אתה פסיכיאטר, אתה נראה לי שפוי. לא, שפוי, שפוי. תראה, יש פה אבל סגר, אל תבוא פה ככה, יפסו אותך. תכף אני הולך, תכף אני הולך. כן? תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, דש לי אשתי, תודה רבה. אוקיי, תודה רבה. בוא נראה מה קורה. הנה, פה, הוא. אדוני, אדוני. לא, אדוני. אדוני, אדוני, מה שלומך? אהלן, מה שמך? מה שמך? מה שמך? לא, לא. מה שמך? מה זה שם? מה השם? מה אתה? לא רוצה, לא רוצה ליד. השם שלך לא רוצה? לא. השם שלך לא רוצה? מה זה שם לא רוצה? אני אוהב אותך, עודד. אני אוהב אותך יותר. מה השם שלך? אבי. אבי, תקשיב, יש מבצע חיסונים. תן לי ציון בין 1 ל-10 לגבי מבצע החיסונים. 9. למה 9? סתם. טוב, זה עובד טוב, אתה מבסוט. סתם, ניחוש. אבל לא, אתה רואה שהמבצע, העסק עובד? של החיסונים? הלכת כבר? התחסנת? אני בעד. אתה בעד? כן. אתה הולך וזה עובד טוב. טוב, 9.
תלך. חבל, אתה יודע, שלא תהיה אחר. לא אחר, אל תדאג. אבי, אתה נהדר. מה, אתה בסופרבוס? כן. כל הכבוד. שלום לכם! מה שלומך? איך קוראים לך? שמעון. שמעון, תגיד לי, אתה בעד המבצע החיסונים הזה, נכון? מה אתה אומר? תן לי ציון בין 1 ל-10 לגבי המבצע. 10 זה גבוה, 1 זה נמוך. 11. וואו, איזה גאה. למה? כי נתניהו מוביל את העניין. ו? אם היה מישהו אחר מוביל את העניין, לא היינו מגיעים לסיטואציה כזאת. הבנתי. היינו הולכים אחורה הרבה לפני. ברוך השם שיש נתניהו, אה? או בבוא אם לא היה נתניהו. אתה אומר, הוא עובד טוב, עובד טוב. על התאמין לי, האיש הזה אני מאמין שהוא עובד הכי קשה בעם ישראל. בטח. בסדר, העיקר שהעסק עובד. עובד, אבל אני מאוד מקווה, בעזרת השם, אחרי הסגר הזה, שנצא לדרך. זה הסגר האחרון. זה הסגר האחרון שלי איתכם. אבל תקשיב, זה חייב להיות משהו שהוא בגדר בלתי רגיל. שיפתחו עם חיסונים, והוא ראש ממשלה, הכל טוב. ברוך השם. הכל טוב. עשר, כל הכבוד. אנחנו, אין לנו, אני לא אשתמש במילים חוערות לגבי מה שמנסים לעשות לו, אבל מה שמנסים לעשות לו לא יצליח. לא יצליח. טוב, אני אגיד, אני אמסור לו את זה, אמסור לו ממני גם. אמסור לו שזה לא יצליח. אמסור לו גם ממני. שלא ידאג. אין לו על מה לדאוג, אחי. תודה רבה. השם איתכם. איתך, תודה רבה. כן, יראו את זה אוטוטו. שלום לכם, מה שלומכם, בנות? נהדר, ברוך השם. שמעתם על החיסונים, על המבצע החיסונים? לא. שמעת, מה לא שמעת? חיסונים? אנחנו כבר התחסנו. איך קוראים לך? זה בולשיט. איך קוראים לך? זה בולשיט. שמך בולשיט? כן. מה שמך? בולשיט. לא, מה שמך? רבון מוגבל. מה שמך? מה זה משנה? אני רוצה לדעת. אני ורדה. ורדה. תני לי ציון בין 1 ל-10 למבצע החיסונים שלנו. מה? ציון בין 1 ל-10 לגבי מבצע החיסונים. אני צריכה את הציון? כן, את. איזה סמכות יש יותר ציון אם אפשר? רוצים, דעתך הצנועה. זירו. למה? מי יודע, מה החיסון? מי קיבל את החיסון? כל הישראלים רצים לחיסון. נכון, לא טוב? שמה? למה לא? למה לא? כי זה לא, זה על השוק אולי שבועיים, חודשיים, וכל המקבלים. אתה לא יודע מה יקרה לך מזה. מה יקרה לי? אני לא יודעת, התחסנת? אני לא. למה לא? לא הספקתי עוד. למה לא? אתה מבלבל בראש, ילך להתחסן! את רוצה להתחסן? לא, מה פתאום? למה לא? מה, אני אראה לך מפגרת? למה מפגרת? למה אתה לא התחסנת? לא הספקתי, אני פה עובד. אני ככה זה, אני עובד. לא, אבל לא, זה עד גיל 60. 60 ומעלה עכשיו. אז מה, אני אראה לך בן 60? את נראית לי 25. נכון, אז אני לא מתחסנת. רק כשזה יגיע 25, תתחסני? לא. למה? כי זה בולשיט. מה זה בולשיט? זה הכל כסף. מה, אבל זה לא יעזור לי נגד קורונה? לא. תסבירי לי. כי יש כל מיני טרנזים חדשים, וזה, ופה, ושם, כל פעם יהיה משהו אחר. לא כדאי? לא, לא כדאי בכלל. רצינית? אני רצינית. את לא מתחסנת סופית? אני סופית לא מתחסנת. גם עוד חודש, חודשיים, שלושה, ארבעה? גם עוד שבועיים, לא. למה? אני עכשיו אמרתי לך למה. זה לא יעבוד, זה לא עובד. מה לא? איך את יודעת את זה? למה לא אומרים את זה בטלוויזיה שזה בולשיט? הם רוצים שכולם יתחסנו, זה הכל כסף, הם עושים כסף מזה. כל החיסונים האלה מביאים להם מנה כסף. זה הכל סיפור של כסף. לא, אתה לא. את לא מפחדת מהקורונה שתאכלי? לא. לא? תדבקי? אולי. אולי. לא אכפת לך. אני לא אדבק. ורדה, את נראית נהדר. תודה רבה, תורך. מה קוראים לך? עמוס. עמוס, אתה נראה, מה אתה הולך? אתה בגשם? מה קרה? לא, קל פשוט. קל לך? אתה שמעת על החיסונים, על מבצע החיסונים המצוין? יצא לדרך מבצע חיסונים לפני כמה ימים. תן לי ציון בין 1 ל-10 לגבי המבצע הזה. 10! למה? אין על ביבי, בקיצור. בוא נקצר. מה זה קשור לביבי? זה חיסונים, מה קשור לביבי? ביבי עשה את כל המהלך הזה. הוא עשה, נכון? יש מדינות שלא הגיעו להישגים על מבחינת החיסונים. בגלל זה מגיע 10. לביבי כן. ולחיסונים גם. גם לחיסונים, כמובן. אתה אוהב את ביבי? כן. ואת גנץ? פחות. אני פוליטיקאי, לא? אז אתה מבסוט. מצוין, תודה רבה. רק ערוץ 20, בטח. הסכמי השלום. חצי שנה, ארבע הסכמי שלום. משהו. דובאי, בחרן. מרוקו. מרוקו, תשאות ישירות. הלו. משהו. אני לא מרוקאי. אבל אתה נראה טוב, אתה נראה טוב. גם אשתי מרוקאית. כן. זכית? זכיתי. יקירי. גן עדן מובטח. גן עדן מובטח לי, אמן, אמן, אמן. 10, עמוס, אמר 10. שמע, 10, אנחנו נעזיר את השידור לכמה דקות. שניות אפילו, נעשה מעברות של שניות, נשקלל את כל התוצאות שאספנו עכשיו, ותקבלו תשובה סופית, מוחלטת, מה העם בירושלים חושב. הוא בעד החיסונים? או נגד? ואיזה ציון נותן בין 1 ל-10? ציון סופי, כולל, משוקלל, עוד כמה שניות לגבי החיסונים, בין 1 ל-10. אל תלכו לשום מקום. עמוס, כל הכבוד. יום טוב שיהיה לך. תודה. שורות טובות. כל השיעור. תודה.
אתם איתנו, אנחנו עשינו כאן בזמן שאתם ראיתם את המעברון הקצר הזה, שקלול של כל התוצאות הסופיות והמוחלטות כאן בירושלים במשאל העם. שאלנו הרבה מאוד אנשים היום לגבי החיסונים, ואיזה ציון נותנים בין 1 ל-10 לגבי מבצע החיסונים שהתחיל, ויש תשובה סופית, מוחלטת, ברורה. שימו לב, לא האמנו שזה יהיה כזה מוחלט. בין 1 ל-10, התוצאה הסופית לגבי מבצע החיסונים היא, הוא, 8! העם נותן כאן בירושלים 8 למבצע החיסונים, בין 1 ל-10, 8 זה כמעט הכל, זה רוב, זה טוב, אנשים בעד, אומרים שהוא מצליח, הם אבסוטים, שזה הלל גדול למבצע החיסונים, זה מה שחושבים כאן בירושלים, תודה רבה, מחר יהיו פה שאלות חדשות, מה שנקרא, משאלים חדשים, מקומות חדשים, אז בשבוע הבא נתראה, משאל העם, תהיו איתנו תמיד, להתראות.